שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לשביעי במרץ 2016. הריח עדיין בדלי, הוא עושה היום 150 מעלות לראש הדרקון, זווית קצת פחות נוחה ויותר מתוחה, אנחנו יכולים להרגיש כאילו אנחנו רוצים קצת להתבודד היום, אבל יש השפעה אדירה בשמיים שנכנסת לאורך היום ותישאר איתנו החל מהבוקר המאוחר ועד הערב המאוחר, שהיא השפעה נהדרת ועושה בדיוק את ההפך מזה. הירח נצמד לוונוס ומביא איתו תחושה נעימה, משהו הרבה יותר רך והרבה יותר אסתטי והרבה יותר כיפי, מספק לתוך היום הזה. זה יום שיכול להיות ממש נהדר מהבחינה הזאת. שמש בדגים במרובה לשבתאי בשישית לפלוטו, דיברנו על זה כבר אתמול, זמן שאנחנו מתמודדים עם האחריויות שיש לנו בחיים ומוצאים את הכוח לפעול בתוך מערכת החוקים שאנחנו קבענו לעצמנו, ולא למרוד בה ולצאת ממנה, כדי להבין שאנחנו כנראה קבענו את החוקים האלה מסיבה טובה. ואנחנו לקראת צמידות בין השמש וחירון. מה זה אומר? קודם כל, הצמידות עם חירון מדברת על זה שאנחנו עובדים עם הכאבים שלנו, זה זמן של הילינג, זה זמן של הילינג, אבל שהוא מערב נגיעה במקומות שהם כואבים המון זמן בתוך עצמנו. אבל איך אנחנו עובדים באמת על כאב בחיים שלנו? אנחנו עובדים במחזורים, אנחנו בעצם מטפלים, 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 ואז רגע אומרים, אוקיי, די, טיפלנו מספיק, בואו נלך קדימה. שמים את זה מאחור וממשיכים הלאה, ובזמן הזה אנחנו ממשיכים לאסוף תובנות לגבי החיים בכלל ולגבי עצמנו בפרט, ושוב אומץ כדי לחזור ולטפל במקום הזה בתוכנו ככה, באופן חוזר ונשנה. אז אנחנו עכשיו במחזור של איסוף החומר, של איסוף התובנות, לקראת המחזור הבא של הטיפול בעצם. אנחנו אוספים אומץ, ואנחנו מקדים את התודעה שלנו, שמים לב איך בעצם אנשים בסביבתנו מתמודדים בדיוק עם אותם בעיות שאנחנו מתמודדים איתם, ולפעמים אנחנו נותנים להם עצה, ולפעמים אנחנו מנחמים אותם. אבל בכל הפעמים האלה אנחנו בעצם מזכירים לעצמנו את איך שאנחנו אמורים לפעול ביתר אחריות וביתר נדיבות כלפי עצמנו, קודם כל בחיים שלנו, אם זה לחיות יותר בריא, אם זה לאכול יותר נכון, אם זה להפסיק לעשן, אם זה לדעת לתקשר את הצרכים הרגשיים שלי לבן או בת הזוג שלי יותר טוב, ולהביא סיפוק לעצמי בחיים, להגשים את עצמי. כל הנושאים האלה שאנחנו פוגשים ביום יום עכשיו מעניקים לנו תובנות ובעצם מפקסים אותנו חזרה פנימה לעבודה אישית שלנו בפרק הבא, שיתחיל בעוד שבוע פחות או יותר, 5 ימים. אנחנו גם לקראת ליקוי חמה שהתרחש ב-8 למרץ, אנחנו נדבר עליו, ופחות או יותר זהו. אז תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.